הנסיעה הייתה עד פורט סעיד, בפורט סעיד זה חליף אונייה. וגם במצרים היה יהודי תימני שם, שהוא גם שם טיפל באלה. לא פעם הוא כותב למשרד הארצל, הוא כותב שהוא רוצה לזכור שני חדרים שלפעמים משנים הרבה זמן לשבת שם. זה היה מסלול העלייה שלהם. אבל מהכפרים הם היו צריכים להגיע לעדן. איך הם עשו את זה? בכוחות עצמם, ברגל, על חמורים וכן הלאה. אבי למשל המנוע מסיפר לנו פעם שהוא ישב על, הוא ועוד אחת משני ילדים, ישבו על חמור ותמקית עסקים האלה משני הצדדים, העלו אותם. אלה שלא יכלו, העלו אותם על בימות, היתר הלכו ברגל, לא תברה. עכשיו, מישהו במקום אחד, ופצעתי את ראשי, זה 20 הפלגות, או 19 הפלגות, אני לא זוכר, רשום לי באיזה מקום, והמשפחות האלה הגיעו ליפו, ואם, וביפו, אתה יודע, לא, אי אפשר לרדת ליפו. האונייה עומדת רחוק קצת. ואז צריך להוריד אותם, לזרוק אותם לאוניות. שרות, גם קצת תבהיל אותם. והם יורדים ונכנסים ליפו, ואם הים סוער, ירדו בחיפה. ויש לי גם מכתבים כאלה של משפחות שירדו בחיפה. ובמקומות האלה, מטפלים בהם אנשי המשרד הארץ ישראלי, ו... ושולחים אותם אל המושבות. נגע לך מכתב, שלחו את הראשונים, אין לי מכתב אחר, לזיכרון. בזיכרון יש יהודי שמטפל בהם. לא מן העיקרים, זכריה שפירא. והאיש הזה היה מורה בזיכרון. והוא מקבל את המורים, את העולים. והוא כותב ממש מה חסר לו. הוא צריך לדאוג להם למגורים. הוא משרד שיקון, משרד עבודה, משרד רפואה, הכל הוא. הוא היחידי שמטפל ומתרוצץ בתוכם. מתרוצץ, מחפש עבודה, זה מאוד קשה. בזיכרון לפחות היה מזל שהיה גם רופא, דוקטור יפה, והיה בית חולים קטן בזיכרון, שגם אותו הזיכרונים עשו אותו, זה חבל. רק יש משלת מציבה. בכל מושבה בדרך כלל היו אנשים שקיבלו אותם, והם בדרך כלל ממונים על ידי המשרד הארץ, וכך היה גם בחדרה. ואז פינו אותם לחדרה, פינו אותם לרשות הגליל, לקחו אותם ליבניאל. בכל אופן, המכתב הראשון שמצאתי בארכיון הציוני, זה המכתב של חיים דור. שהוא מספר ששולחים אותו ליפו, יוד פלדמן, אז כנראה יהושע פלדמן, זה רבי בנימין, כך הוא כותב. הוא כותב בחטא טבת תפרשעין בית, וזה דצמבר 1911, הוא שולחים אותו עם עגלות להביא את התימנים לזיכרון. שולחים אותו שם. ואז תראה, אומר לי, נסעתי עם התימנים, הנסיעה לא הייתה נעימה כל כך מפני, כי הסוסים היו חלשים. ולכן הלכה נסיעתנו עד חסות הלילה. דרך החורף, חורף. כולם רעדו מקור. וגם הנשים החולות היו מוכרחים ללכת רגלי, בפרט חצי שעה קודם זיכרון. והם יגיעו, מי שמכיר לזיכרון, הוא מגיע כאן, העגלונים אינם אשמים כל כך. כי בלילה לא יכולנו להביא בין חולים ובריאים. התימנים סיפרו לי כי בעת שהם יצאו מתימן בחו ואמרו להם, למה אתם עושים פה? היה להם עוד יחסים טובים מאותם הקבוצות. היהודים ענו כי אנחנו חפצים ללכת לארצנו. והעברים אמרו, אין לכם ארץ, אלא יותר טובה מארץ סימן. ואז הוא מגיע, למשל, כמה קילומטרים דרומית מזיכרון, והוא אומר ליד ברייקה, הוא קונה להם תה מהתחנה אצל ברייקה, זה הכפר הערבי. קניתי להם תה מתוק, כוס לי איש, כוס לי איש, ושילמתי עבור כל כוס מטליק. שילמתי 5 בשליקים, הוא נותן להם הוצאות הדרך, שישלמו לו. הוא הגיע לזיכרון, והוא הולך, תזכור, זה דצמבר. כן. 29, בדק, 29 דצמבר. ואז הוא הולך לבעד לומר שהגענו. אז הוא אומר לו, הבעד, אעשה מה שאני מבין עד הבוקר. ובבוקר הם התעסקו עם. בזה שכרתי להם 3 חדרים קטנים, כמדומה שיהיה עליי לשלם כמו 4 בשליקים, וגם קניתי להם לחם ב3 בשליקים שהם הגיעו בלילה. בבוקר הוא רץ עליהם, השקיתי להם כוס תה לכל אחד ואחד, גם כן ב5 בשליקים. אלה ההוצאות עבור הלינה והתה, עוד לא שילמתי, כי אני חושב אולי הבעד הזיכרוני ישלם.
ועכשיו תראה מה הוא מספר, שהוא רץ בבוקר לחפש את המצטים בבוקר, הם מתפעלים את תפילת 18, והשץ בכה בתפילתו. מה שלא ראיתי ביחס הימים, כנראה הם מדוכאים ורוחם וליבם נשבר עליהם. בבוקר בא הרופא והרוקח לבקרם, וכבר מובילים אותם לבתים שהכינו להם, ירחצו אותם, ירפאו אותם, וישקו ויחלקו לעבודה אצל היקרים, ומסר לי את המילים ברשותם של מר שפירא. כבר זה, כך זה היה. אם זה נכון, זה, והשם שלו זה חיים דוב, כשסיפרתי זה למישהו זיכרוני שעבד מזכיר המועצה, הוא אמר לי, קראו לו חיים דוב האדום. מדוע? בגלל שהוא היה מגן על הפועלים. הוא מגן עליהם כנראה בפני העיקרים. הייתי רוצה רק עוד דבר קטן. אמרתי שהם באו למעשה לעבוד במושבות. זו הייתה המטרה שלו. ויבניאלי בצבר שלו מצא לתימן, שהוא מספר מה הוא ראה שם, במה הם עושים וכן וכן, ואז לפעמים הוא אומר, יש שם אלמנט, הוא מחפש את האלמנט החזק שיכול לעבוד. למעשה הוא בא לחפש פועלים, אבל קיבל לא רק פועלים, משפחות שלמות קיבל ועלו איתו. עכשיו, כאן אתה רואה את הקבוצה הראשונה, שבאה בלילה של דצמבר, סוף דצמבר, אין לי מכתב קודם, לא מצאתי, אז כנראה אלה הראשונים שהגיעו לזיכרון עד, אבל כמו שאלה הביאו גם לזיכרון, הביאו גם לחדרה. יש לי רשימה שירדו בחיפה, כי לא היה, ואז נדמה לי אחיו של אליעזר בן יוסף או מישהו אחר במשרד מקבל אותם. ואז חלקם שולחים אותם לחדרה, חלקם שולחים אותם ליבני או לימה, מה שנקרא, ומפזרים אותם במושבות. וזאת הסיבה שאתה מושא בקבוצה הזאת, הרבה מהם או רובם, לא כולם, הגיעו אל המושבות. יכול להיות מושבות השרון, השומרון, כפי שקראו להם את זיכרון, בזכנה היא עוד לא קמה, אני חושב, גם בנימינה עוד לא קמה, אבל זיכרון, חדרה, רק המושבות יהודה, כמו פתח תקווה, כמו ראשון לציון, כמו רחוב, ומושבות הגליל, זה כמו יבניאל. הם באו, המסעד האליצלי הביא אותם. כשהתימנים הגיעו לזיכרון למשל, ולחדרה ולמקומות אחרים, לא היה א' מגורים טובים או לא טובים, מקום העם מסופר שנקראו רפתות, שיכולו לשכב שם. היו בתים מסוימים שאפשר לתקן ולתת להם את זה. חלק, הייתה להם בעיות של רפואיות, חולי עיניים למשל. הייתה להם בעיה של עבודה. וכאן ישנו מכתב של יבניאלי. הוא מבקש להעלות את הבעיות של, שיש לו עם העולים. הוא מעלה את הנושא של העבודה, ומעלה את העניין הזה של הרפואה, ומעלה את העניין הזה של יחס העיקרים לתימנים. והיחס של העיקרים לא, בשון המתה, לא טוב, לא טוב. היו כאלה בסדר. שלא נבוא לשמיץ אוכלוסייה שלמה. היו בסדר. בכל אופן, העניין הזה של יחס העיקרים אל היהודים, לא רק בזיכרון, בחדרה אותו סיפור, יש סיפורים אחרים. בזיכרון, אני הבאתי סיפור אחד, לא רציתי להרחיב בחוברת הזאת, אבל יש לי את המכתבים. הנה יבניאלי מה כותב. הוא מגיע בחשוון תפריש עין ג' כבר בערך שנה אחרי, ואז הוא מסתובב במושבות ורואה את עצמו אחראי על התימנים. אז הוא אומר, המצב לא טוב פה, מתאונים על חוסר עבודה, התעמלות בעלבון והקאות מצד העיקרים, המחיר הנמוך ביותר, לא משלמים להם כמו לערבים, אולי פחות, ועשרון עבודה לנשים. וזה מה שמאוד מעניין, שהנשים בתימן לא עבדו. לא עבדו. וכאן נשים נאלצות לצאת לעבודה, וברשימה שיש לי,
של התימנים מצוינות, אפילו ילדות. בנות 10 ו-11 רוצות לעבוד, אוכל ועוד משהו, כסף. לא הייתה עבודה ולא הציגו כסף. לברון רוטשילד, היה לו פרדס למטה, ליד המשטרה, בזירחו. ואחד קיבל בקבלנות במכרעת, אמר לי, מה קיבל את התפוזים? וזכרה שפירה כותב למסעד היצלי שהוא הלך להתחנן שיעסיקו יהודים. אז הוא כותב שבין איזה כסות לקחו שתי נשים תימניות לעבוד בפסד. לא נתנו. העבודה הערבית הייתה משתלמת. אין שעות, אין זמן, יש שכר ושזה וזהו. ולא הצליחו, זאת האמת, כיבוש העבודה שחשבו שזה הפועל התימני הזה. המסכן התימני הזה לא ידע לנהוג בסוס. והוא ילך לחרוש. העניין הזה של להעלות את העולים, המשרד הארץ האלי לא היה מוכן לעניין הזה, לא מעבודה ולא מגורים. עוד רפואה היה להם דוקטור יפה, והמשרד הארץ האלי שלח כסף לתרופות, והיו שולחים גם לזכר השפירה, סכומי כסף שיעזור, שיתקן בית, הוא שולח להם במכתבים שלו, הוא שולח להם דין וחשבון, מה הוא עושה וכן הלאה. עכשיו עוד איזה דוגמה שתראה את העניין הזה של היחס לתימנים, הבאתי פה איזה מכתב אחד, יש לי עוד כאלה, אבל יכולת למצוא את זה בכל מושבה. אני כותב לו, זה אברהם בן יפת, והשני זה שלום בן עודד, המורי, שניהם מורי. ואז הוא כותב לו, ואל אדוני רבי יהושע, זה פלדמן, רבי בנימין, אלא על אבינו שבשמיים ועליך. כבר הם מבקשים מהם עזרה, שידאג להם לעבודה ולבתים. ואז הוא אומר כאן, הוא אומר כך, כי פעמים ייכנס אחד מהם לעשות עבודה אצל אחד מהם איזה ימים, אצל עיקר, ואחר כך מבקש לצאת. אינם רוצים לתת לו שכרו, כי מחזקים אותו לאותו האיש לעבד. ואם רוצה להיכנס אל אדם אחר לעשות עבודה, הוא אומר לו, תן לי כתב מאותו האיש שאתה היית יושב סביב, למה אני מקבל אותך? ברעיין הזה של היחס אל המושבות, זה גם, אני לא אומר שכל העיקרים כך. אבל מספיק שהיו כמה מקרים שזה יותר טעם לפגם וכן הלאה. זה היה גם ברחובות, מלקטות הזמורה, זה היה גם בחדרה, יש סיפורים לא נעמים בעניין הזה. והעניין הזה גם מעלה שפירה במכתבים שלו, מיד שנה אחרי זה הוא כותב מבחן. יהודי תימני, בדרך כלל, שחט לעצמו את התנגולת, בהמות היו כאלה שחטים מיוחדים, ואז היו מתחלקים מכמה משפחות על אותה בהמה. ושם היה מונופול של הבשר אצל הקצף שלהם. ואז הוא מפריע לפרנסתו של זה. אז הם שוחרים מכתב, בין היתר שלו, גם לסברה שילמדנו רבינו, האם ינהג כמנהג במקום או לא. אז גם זה היה מקור לוויכוחים, הם המשיכו לשחוט, לא עשו עניין בעניין הזה. אבל בצד זה שאין עבודה ואין מגורים כמו שצריך, ועכשיו הכי גרוע, המלחמה באה. ובמשרד הארץ ביפו כבר התחילו תוכניות לבנות יישובים, הספיקו בחדרה, בנו שם את החמישה צטופים הראשונים, קרתה קרן קיימת אדמות ובנו קצת, אבל לזיכרון לא הספיקו כי המלחמה באה. ורק אחרי המלחמה, לאט לאט התימנים שהיו, כרדור שני צומח, וכוחות עצמם לאט לאט קנו קרקעות, רצועות של קרקע, ובנו את ברחוב הרצל וברחוב תרעם. חלק ישבו בזיכרון העתיקה, מה שנקרא. דוד של אבי, אח של סבא שלי, גר שם, מה שאומר, עד סוף חייו. גרו עוד איזה שניים, שלוש משפחות תימניות שם. היתר הלכו או לרחוב הרצל חלק ורחוב תרעם, ששם היה כן, המעיין, איך נקרא לזה, ביר אל-חנזיר, באר של החזירים, ככה נקרא, ועל יד זה גם היה מבנה של מקווה. שם גם ישבו, לפניהם ישבו כמה משפחות של העיקרים בזמן שנוסדו, נוסדה המושבה, כי שם היה מעיין, והם הראשונים הלכו לזיכרון העתיקה, ושם היה להם מעיין נוסף, בתחתית היקב יש מעיין
שקראו אותו כעת, שגם איזה פינת חמד עשו על שם בן המושבה שנהרג במלחמת ששת הימים. אז היה להם את המעיין שם, וכאן היה איזה מעיין, ומי עוד זוכר, כשבא לגור, הייתה יורדת להביא מים מהמעיין הזה, מהבאר. אז זה הייתי אומר בקצרה, הסיפור הזה של העלייה. היה להם בעיה גם של חינוך, שזה מרכזי אצל התימנים, שהוא מציע להם את החינוך, הם לא רצו בשום אופן ללכת לשם, בשום אופן, כי רצו את ילדיהם למד מסורת וכן הלאה. אז האיש הזה, מורי יפה בן יפה תלוי, זה האיש הזה, הוא היה המורי הראשון, ומעניין גם בנות למדו. אני למדתי בתלמוד תורה הזה עם בנות, ואימי כשבאה נכנסה גם כן לשם, וביקשו גם מבנה, ביקשו שיתמכו בהם מהתנועה הציונית או במסעד. אחר כך ב-26 או 25 המזרחי קיבל על עצמו, על המוסד הזה, ובתנאי אחד שיכניסו עוד מורה שם. והמורה הזה בדרך כלל היה אשכנזי, תימני שילמד את המסורת, התפילה וכן הלאה, והאשכנזי ילמד את החשבון, עברית, היסטוריה הזה, לכן יש פה בתמונה הראשונה רק המורי נמצא שם. והשני, בתמונות האחרות אתה מוצא את האיש השני, ובתלמוד תורה הזה לא היו הרבה ילדים, היו זה, במחזור שלי, שגבריאל למד בו, היינו אולי 26 בנים ובנות בכלל, ולמדנו שני חדרים, יעקב, איך נדעו, אני לא זוכר כלום, וזה לימד מה שלימד, את הקבוצה שלו רב גילית, וזה לימד את הקבוצה שלו רב גילית קצת, אני לא זוכר שלמדנו אנגלית, אני לא זוכר שלמדנו דברים נוספים מזה, אבל זה מה שהיה וזה מה שאפשר לתת. לא, היה שתי חברות נפרדות, אלה עובדים אצל אלה, אם הם עובדים אצל אלה והם עובדים במקום אחר, אבל קשר אין. אבי המנוח עבד בבית הרסון. בית הרסון היו להם הרבה מאוד קרקעות. היה להם מטעי זיתים, מטעי קרמים, נדמה לי גם תפוחים היה להם. ממש משפחה בעלת רכוש רב, היו משפזיון בזיכרון. ואבי עבד שם כ-30 שנה, בעיקר היה הוא עבד עם רבקה ארנסון. היא הייתה שנשארה מכולם בבית שמצא בזיכרון, ואבי למעשה, רוב שמותיו, הוא ניהל את המשק החזראי שלהם. מה הכוונה? יש צורך לזמור את הזמורות, את הקרן, את הקרמים, היו ערבים באים, והוא מסתובב ונותן להם, הוא משלם את המשכורת בקצת מזמן זוכה. היו מסתובבים במושבה, והם מסתובבים אצלנו בבית הבא, והם צריך את הזיתים למסוק. ומתי למסוק, מתי לחרוש, מתי לגפר. כל זה הוא עשה במשפחה בבית הרסות. הוא למעשה ניהל את הכל, והיה מאוד נאמן לרבקה.